חופש, שוויון וצדק חברתי הם ערכים שראוי להילחם עליהם. זה אינו כנס אקדמי, וטוב שכך. הדמוקרטיה צריכה להתקיים ברחוב, בכיכרות ובקניונים. הקרן החדשה לישראל היא מהארגנים הבודדים שנאבקים על קיומו של שיח אזרחי, גם כשמושפעות מודעות שאינן נעימות לנו. הדמוקרטיה שייכת לכולם. לכן עמדנו על השתתפותן של כל המפלגות מימין ומשמאל בכנס הזה. מי שבחרו להחרים לא יצאו נגדנו, אלא נגד העיקרון של שיח ציבורי שוויוני ופתוח, שנועד לשכנע, לא לכפות. המושג ב-48 יהודית היה אזרחי ותרבותי, כמו איטלקי, כמו צרפתי, כמו כל אחד אחר. המושג יהודית ב-2015 הוא משהו אחר. הוא מושג לאומי-לאומני שעשה היתוך לחמישה גורמים, דת, טריטוריה, כוח, שפה וריבונות. ואי אפשר לפרק אותם. ומי שמדבר היום על יהודית, כאשר הוא מתעלם מן הרכיבים האלה, תומן את ראשו בחול. יהודית היום משמעה לאומיות מסוג, או לאומנות מסוג, שמעולם לא הייתה יהדות מוגדרת כמוה. ואז ניגשה אישה אחת למנחה, לסטיבן סאקר, אמרה לו, אתה יודע מה הבעיה שלנו בישראל? שואל אותה, מה הבעיה? הבעיה שלנו שיש לנו יותר מדי דמוקרטיה. הוא היה די עמום, ואני אז באותו רגע חשבתי לעצמי, חצי עולם נאבק על יותר דמוקרטיה. ופה יושב העם המקולקל והמפונק והמושחת הזה, ואומר שיש פחות מדי דמוקרטיה. במדינה, יותר מדי, סליחה, במדינה שבלאו הכי את מידת הדמוקרטיה שלה אפשר להטיל בספק גדול מאוד, וזה הוזכר בפאנלים הקודמים, אני לא רוצה לחזור על דברים שנאמרו, אבל באמת לחשוב שכל העם, ואני חושב שזה כל העם האותנטי, לא כולו כמובן, אבל חלקו, שחושב שיש כאן יותר מדי דמוקרטיה. שבא לידי ביטוי בחופש הביטוי, זאת אומרת שבא כמובן לידי ביטוי בחופש הביטוי. אז בית המשפט לא רצה להיכנס לתוך עניין שיש לו פן פוליטי, ולא רצה לשלם את המחיר על הדבר הזה שבית המשפט אמור לשלם אצלנו בארץ, כי הציבור שופט אותו בעצם לפי השורה התחתונה, ולא לפי הנימוקים, ואם השורה התחתונה היא לפנות התנחלויות, אז זה בית משפט שמאלני. ומי נכנס לתוך המדורה הזאת ישר לשים עליו את התג הזה ולתקוף אותו? הימין, המערכת הפוליטית הימנית, זה בדיוק מה שהיא רוצה להשיג, כדי לפחד בכוח שלו. אמרתי דעתי האישית על פסילתה של חברת הכנסת חנין זועבי, ואמרתי שאני חושבת שכן, צריך לפסול את חנין זועבי ואת ברוך מרזל. ואמרתי את זה מתוך המקום שלצערי החברה היהודית הישראלית מסתכלת על החברה הערבית כמקשה אחת. לא משנה שיש לנו ימין, שיש לנו שמאל, שיש לנו מרכז, שאנחנו פלורליסטים בדעותינו, שיש בינינו חילונים, שיש בינינו דתיים, שיש בינינו נוצרים, שיש בינינו מוסלמים. בעיני היהודים אנחנו נתפסים כמקשה אחת, כערבים. ומגיעה חנין זועבי, ועולה על במות, ואומרת אמירות, ויוצאת כנגד ערבים שמשרתים במשטרה, ויוצאת כנגד ערבים שנמצאים בתקשורת, ומתבטא כנגד, ואומרת שאלו שרצחו את שלושת הילדים הם לא טרוריסטים. והאנשים שמסתכלים עליי אומרים לי, זה את. אתם כולכם הערבים חושבים כמו חנין זועבי. אני לא חושבת כמו חנין זועבי, אבל כאן גם התקשורת אשמה. כי איזה כיף להביא את הערבי לאולפן שייצג את כל הערבים. איזה כיף להביא בצוק איתן אך ורק ערבי אחד שידבר בשם כל הערבים. כי אין לערבים ימין, אין לערבים שמאל, אין לערבים מרכז, כי חנין זועבי מייצגת את כל הערבים, כי ג'מאל זחאלקה מייצג את כל הערבים, כי לוסי אריש מייצגת את כל הערבים. לא, אנחנו לא מייצגים את כל הערבים, אנחנו חברה חיה, פועלת, פלורליסטית, אנחנו אנשים אינטליגנטים, אנחנו חיים ולומדים במדינה הזאת, ויש לנו הרבה מה להגיד, ואתם תשמעו את זה, ואתם תיתנו לנו גם את הבמה לשמוע את זה.
ואם לא תיתנו, אנחנו ניקח אותה. יש מתח בין יהודית ודמוקרטית, בלי ספק. אבל המתח הזה לא מעיין את הביטוי הזה, ולא אומר שאי אפשר לקיים אותו. אלא להפך, אני רוצה לחיות במתח הזה. אני רוצה להתמודד עם המתח הזה כל יום. אני רוצה להבטיח שבאמת ערבים בישראל ומיעוטים בישראל ירגישו שהם אזרחים שווי זכויות, ושבאמת לא יהיה מצב שבו הזיפות היחיד, הלא זיפות היחיד יהיה בכבישים. זה המאמץ העיקרי שלי כדי להבטיח שזאת מדינה יהודית דמוקרטית. אם המדינה הזאת היא לא יהודית, היא לא מעניינת אותי. היא לא מעניינת אותי. בשביל זה אנחנו כאן, בשביל לקיים את הדיון הזה. מי שלא משתתף בדיון הזה, הוא זה שמפקיר את הזירה. האבות המייסדים, כמו שאמר יוסי ביילין, קבעו כבר, המדינה הזאת היא מדינה יהודית ודמוקרטית, ולא אני אמרתי, אמר את זה רובי ריבלין, ואמרה זאת מנכ"לית של הקרן החדשה, ואמר את זה עכשיו יוסי ביילין. השילוב הזה הוא קשה, אבל הוא אפשרי. הוא אפשרי. השאלה היא איזה תוכן אנחנו נותנים ליהדות של המדינה. האם היא יהדות כופה, חקיקתית, אורתודוקסית, או שהיא יהדות שכמו שאחמד טיבי אמר, אני חותמת על כל מה שאחמד טיבי אמר, בעיניי זאת היהדות של המדינה. מדינה יהודית צריכה לדאוג לזה שמשפט אחד יהיה לגר ולאזרח. זאת היהדות של המדינה בעיניי, וזה השיח שאנחנו צריכים לעורר. תקשיבי לי טוב, לא יכול להיות מצב שאת כל הציבור שלי משווים לנאצים. אני נקרא יודו נאצים. אם אתם תרצו, אני אביא לכם כל כך הרבה דוגמאות. כל כך הרבה דוגמאות שקוראים לנו נאצים, פשיסטים, גזענים. גם ועד מתיישבי שומרון מכנה את השמאלנים נאצים. זאת אומרת, אתה... זה נפלא, זה נפלא. אני מגנה פה, אני חושב שהסרט, הסרטון של ועד יישובי שומרון לא מתאים, לא ראוי, כל מה שאת רוצה, בסדר? תגידי לי, עיתון הארץ שמשווה אותנו, אותנו, את המתנחלים, שאני יכול לצאת לכם כותרות, שמשווה את הימין, פעילות של הימין, שזה מזכיר את 39, שהוא מזכיר, שהוא אומר לי נאצי, מישהו קם פה לגנות? אני לא, אני חברים, חושב... חברים מהקוזקים הנגזלים. אני חושבת שבאופן... מישהו ממכם קם, קצת יושרה, קצת יושרה. יכול להיות שאני בן אדם אוטופי, אני לא יודעת. יכול להיות שאני בן אדם שרואה את הדברים בצורה ורודה. אני לא רוצה, אני קשה לי לשבת פה ולשמוע יהודים משתלחים אחד בשני, ועוד לחשוב שיש עתיד לערבים ויהודים במדינה הזאת.